איש של מכבי תל אביב היום, ניב בריק. עוד שנייה, ניב בריק במרכז השדה, המצב שלהם היה יותר טוב. שם עולה, והנה בריק! 1-0, מכבי פתח תקווה! ימי בריק עם השער הראשון שלו, המדהים הכחולים. דיברנו על כך שבאר שבע מחזיקה את זה בכדור. אלה דברים בקטנות, אבל בסופו של דבר, המצבים המסוכנים באמת היו של מכבי פתח תקווה, וכאן פוינטו מזכירה לא טובה.
She's like an animal.